חכו רגע. מה אתה רוצה? לאן אתם הולכים? מה אכפת לך? נו, אני רוצה לבוא איתכם. טיול בפירים, בסדר? אז אני יכול לבוא? זה טיול לגזעים בלבד. מה, אני לא גזעי? תסתכל על הבגדים שלי. לא. נו, בבקשה, אני אעשה הכל כדי לבוא איתכם. הכל? הכל. מבטיח. סבבה. בוא. טיול היום, איזה יום. יפה, יפה. נו, חכו לי רגע, קשה לי עם זה. בוא כבר לתקפות. אני לא ילד כאפות. אתה כן לתקפות. אני לא ילד כאפות. כן לתקפות. אני לא ילד כאפות, זה גרינוולד. יעקב, שמעת מה הוא אמר עליך? בוא, יש מכות. מי אמר ילד כפות? אמא! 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 תעני לי כבר! מה רצונך, יהודה? אמא, זה יעקב גרינוולד, הוא כתב לי על החזה ילד כאפות, טיפוש מחית, ואני לא רוצה להוריד את זה. מה הבעיה? תמחק את זה. אני אומר לך, אני לא מצליח, אני מנסה, אני לא מצליח, זה לא יורד. אולי זה בכלל לא היה טיפוש מחית. תשפשף את זה. אני משפשף, אבל זה לא יורד.